אז עכשיו זה האודישן המחודש שלי למחוברות, שהוא בעצם הצגה קצת הרבה יותר, לא שהקודמת לא הייתה אמיתית, אבל הרבה יותר עמוקה מאשר הפרסונה השטחית שיצאה מהווידאו קליפ הקודם שעשיתי לפני 1.5 שנה. ושהסתכלתי עליו עכשיו וראיתי שבעצם הכל סבבי ונחמד ואני אחלה בן אדם, וזה נכון, אני אחלה בן אדם, אבל יחד עם זאת אני בן אדם עם הרבה מאוד שאלות והרבה מאוד קונפליקטים בחיים, אם זה מי אני, מה זו הצלחה, איך אני נמצאת בתוך הצלחה בחיים, מה אני רוצה, לאיפה אני רוצה להגיע, איך אני רוצה להגיע, למה לוקח לי כל כך הרבה זמן להגיע למקומות שאני רוצה להגיע אליהם, מה המקום שלי בעולם, אם זה במסגרת המשפחתית שלי שהיא לא קלה בכלל, אם זה במסגרת החברים שלי, אם זה במסגרת מערכות יחסים, במקום עבודה, כל הדיאלוג שיש לי והרב דיאלוג שיש לי עם העולם, כל הדיאלוג שיש לי בתוך המוח הפנימי שלי, איך כל זה בא לידי ביטוי. אנחנו אנשים מאוד מאוד מורכבים, ואני בהחלט אחד האנשים המורכבים שאני מכירה, אבל זה נכון שאדם קרוב אצל צלחתו וחושב שהוא מרכז העולם, ורק כאלה שחושבים שהם מרכז העולם יכולים לבוא ולעשות קליפ על עצמם ולנסות שינוי דרך מדיה חיצונית ולא בפרסונה הפנימית, למרות שאני מוכנה לעשות גם את זה. זהו, אז אני בן אדם עגול עם הרבה מאוד סיפורים ותת סיפורים, והרבה מאוד מחשבות והרבה מאוד מלחמות בתוך הראש שלי, והלוואי ולא. ואם יש איזושהי איחול שהייתי מאחלת, ואני מאחלת תמיד, זה שאם יהיו לי ילדים, ואני מאוד מקווה שיהיו לי, זה שהם יהיו יפים וטיפשים, כי החיים הרבה יותר קלים והרבה יותר טובים לאנשים שהם יפים וטיפשים.